עכשיו ידבר אורי ריבנר. בבקשה. טוב, אהלן לכולם. מה אני צריך? סאונד. לא, זה בסדר, מסתדר בלי. אני רוצה להתחיל מהנקודה שאיתי בעצם הפסיק, ולהראות בעצם שמעבר לזה שזה מאוד מאוד נוח, זה גם דברים ש... בוא נגיד, אנחנו צריכים להיות מודעים ליכולות שלהם. אני רוצה להראות לכם פה איזשהו קטע מווידאו ששלחו לאנשי RSA, ל-RSA בארץ. אני הגעתי מ-RSA וגם איתה היה מ-RSA. יש מעבדת סייבר, ויש גם אנשים שיודעים לדבר עם אותם הפרות סטרים, להיכנס לאותם הפורומים, להתחזות לפושעים ולגנוב, זאת אומרת, לא לגנוב, סליחה, להבין הרבה מאוד דברים שקורים באותו שוק. באחד הימים פנה ל-RSA פרודסטר שאמר, לי יש סוס טרויאני ב-$300, סוס מצוין, שיודע לעשות את הדברים הבאים. א', לנקות את חשבון הבנק שלכם לצורך העניין תוך 10 שניות, ודבר שני, כשאתם תיכנסו לראות כמה כסף יש לכם בחשבון, הכל בסדר. זה היה מאוד מעניין, ביקשו לראות איזשהו דוגמה של המלוור, והבחור אמר, תשמעו, אני לא יכול לתת לכם ממש את הדוגמה עצמה, כי זה כבר הקוד, זה כבר המלוור עצמו. לכן הוא נתן סרטון וידאו, זה מין פרומושנל וידאו שהיה לבנק מסוים, ואז אותו חוקר מ-RSA שאל, רגע, אולי זה טוב רק לבנק מסוים? הוא אמר, לא, אני אשלח לכם עוד. הוא שלח 7 קליפים של וידאו שבעצם מכסים את כל הבנקים הגדולים באנגליה, וזה מראה איך הסוס הטרויאני הזה עובר את כל ההגנות ובעצם עושה את אותה פעולה. אז בואו נראה איך הסוס הטרויאני הזה עובד. כל התקשורת עם אותו פרודסטר באמת הייתה ברוסית. אני אדלק פה על כמה קטעים ואני רוצה להראות לכם את הדבר הבא. יש פה בעצם... אוקיי. עכשיו שומעים אותי ממש טוב, בסדר. אתם רואים פה מישהו שבעצם זה הפרודסטר, שנכנס לתוך רשימה של קורבנות שיש לו, נכנס לתוך בנק, אני אגיד לכם שזה בנק אמיתי, קצת טשטשנו את פרצופו, מה שנקרא, של האתר, אבל הוא בעצם לוקח רשימה של, מתוך רשימה של קורבנות, ובעצם נכנס כאילו שהוא הקורבן, בעצם עם אותם credentials, עם אותם סיסמאות ואותם נתונים של הקורבן, ממחשב שהוא מודבק בסוס הטרויאני. עכשיו תחשבו שאתם בבית נכנסים לבנק שלכם, ל-online banking האמיתי שלכם, אתם רואים פתאום שהמסך נהיה לבן לכמה שניות, אז אתם חושבים אולי המחשב שלי איתי, אולי האינטרנט איתי, אולי האתר איתי, או משהו כזה. אחרי כמה שניות אתם תכף תראו, האתר של הבנק חוזר מאחורה, הנה, האתר כבר חזר. מי שדובר רוסית יכול גם לקרוא את כל ההסברים וההנחיות, זה באמת שוב אותו סרטון, נקרא לזה פרומושנל וידאו שאותו פרודסטר הכין. ומה שהוא מסביר, בואו שנייה אחת נעצור את זה, זה שזה בעצם אחרי, זאת אומרת, מה שעכשיו אתם רואים זה הבלנס של אותו קורבן. הבלנס האמיתי של קורבן אמיתי, יש לו בחשבון, יש לו כמה חשבונות, אבל הרלוונטי זה האמצעי, 18.98 פאונד ביתרת זכות. אבל זה לא המספר האמיתי. המספר האמיתי אמור להיות 9.98, מכיוון שמאחורי הקלעים, כאשר הייתה אותו 10 שניות של מסך לבן, הייתה העברת כספים אוטומטית לאיזשהו משתף פעולה של הפרודסטר של 9 פאונד. ולכן אחרי העברה אתה אמור כבר לראות שיש 9.98 ולא 18.98. מה שאתה בעצם רואה זה איזושהי הזרקה נוספת, כמו שאיתי הציג, שבעצם מראה שהכל בסדר, שהוא מראה את הבלנס לפני העברה. זה דרך אגב גם דינמי. עכשיו דבר נוסף שהוא הסביר זה שזה לא רק זה, הוא גם צריך לתקן עוד דבר אחד, וזה את רשימת הפעולות האחרונות. כי אם אתה עכשיו אם מישהו יסתכל על רשימת הפעולות האחרונות ונניח גנבו לכם כסף בחשבון, אז אתם מיד תזהו שהייתה איזושהי העברה מוזרה. אז בואו עכשיו נסתכל על המסך. תגידו לי אם אתם רואים העברה של 9 פאונד. תסתכלו על הפעולות האחרונות. בואו נראה בעצם, אני אסתכל על הפעולות, יש פה פעולות מנובמבר, מדצמבר, זה קצת קטן, אנשים בסוף אין לכם סיכוי לראות, אבל בגדול, הפעולה האחרונה הייתה משיכה מהכספומט, מה-ATM,
50 פעם, ובדיוק זה יביא אותנו ל-18.98, זה מה שאנחנו אמורים לראות. אני אעשה את זה שוב, תסתכלו עוד פעם ותגידו לי אם אתם רואים העברה של 9 פאונד. בייחוד אנשים שקרובים יכולים אולי לראות, תעצרו אותי אם אתם רואים. איפה? היה ונעלם. עכשיו, בנוסף, העברה התבצעה למישהו בשם אנדרו רנקינג. זה משתף פעולה עם אותו פרודסטר, ויש פה עוד קטע שבו הוא מסביר גם את זה אני יכול להעלים. אז בואו שנייה אחת נסתכל גם על זה. אתם תצטרכו להסתכל על המסך ולראות אם אתם מבחינים בשם של אותו משתף פעולה שבעצם אליו בוצעה העברת הכספים. אני שנייה אדלג לשם. רגע. אוקיי, שימו לב טוב. הוא עכשיו מראה את רשימת האנשים שאליהם הועברו כספים. אני אראה לכם, יש פה את מיסיס גרין, שזאת בעלת הבית של אותו קורבן, הוא משלם לה את השכירות. יש פה את המס הכנסה. אין פה אנדרו רנקין, אני שוב אראה לאלה שקרובים למסך, אולי בכל זאת תצליחו לראות. תגידו אם אתם רואים את אנדרו רנקין. אוקיי, עכשיו רואים. עכשיו הוא שוב נעלם. עכשיו תחשבו שאתם נמצאים בבית ויש לכם איזה, אתם לשבריר שנייה תראו איזה העברת כספים לאיזה מישהו שאתם לא מכירים ואחר כך נעלם, אתם מסתכלים מה קרה פה, הכל בסדר. אלה היכולות של סוסים טרויאנים, ועוד עובדה אחת שצריך להבין, הם מאוד מאוד נפוצים. זאת אומרת, זה לא רק שקל וזול להשתמש בהם, אלא אותם סוסים טרויאנים מהסוג שאיתי יציג נמצאים על עשרות מיליוני מחשבים ברחבי העולם, ובכל חודש נדבקים מיליוני מחשבים נוספים ברחבי העולם, כולל בישראל. אז בוא נבין בעצם שזה אחד התופעות שהתעשייה הבנקאית צריכה להתמודד איתם. בוא נגיד, המטרה של כל אותם סוסים טרויאנים זה לגנוב לכם את הכסף, זה לגנוב כרטיסי אשראי וכן הלאה. אבל התעשייה עם השנים פיתחה גם יכולות הגנה מתקדמות כנגד אותם דברים, אני לא אכנס ליכולות ההגנה, אבל מה שכן, יש שם כל כך הרבה סוסים טרויאנים שמתחיל לזרום גם מידע שהוא לא רק מידע פיננסי, לתוך אותם טרוז'ן מאדרשיפס. אני רוצה להראות לכם כמה דוגמאות. בגדול זה מבנה של סוס טרויאני. קודם כל אתם צריכים להדביק את עצמכם, מי שרוצה לדעת איך להידבק, יבוא אליי אחר כך, זה מאוד מאוד קל להידבק היום בסוס טרויאני. כמו שאמרתי, המון המון אנשים נדבקים. כל המידע הולך למשהו שנקרא דרופ זון, שם בעצם המידע שנגנב על ידי הסוס הטרויאני, ויש גם איזה command and control, מה שאיתה הראה, ששולט באותם מחשבים, רשת של מחשבים חטופים. בדרך כלל command and control אחד ישלוט ב-5,000, 10,000, עד 100,000 מחשבים. יש כאלה שהם קצת יותר גדולים. אבל באמת, מה המידע שזורם לתוך אותם דרופ זונס? אז למשל, זאת מדינה בדרום אמריקה, וזה האתר של חיל האוויר של אותה מדינה, ויש פה מישהו שהוא קצין בחיל אוויר של אותה מדינה שהנתונים שלו נגנבו. עכשיו, בוא נגיד שהנתונים פה זה ווב-מייל, זאת אומרת כל מה שאותו קצין בחיל אוויר של מדינה זרה עושה ברמה של המייל. יש פה את השם, את השם משתמש, סיסמה, דברים אחרים. דוגמה נוספת זה משרד הנשיאות של מדינה אחרת בדרום אמריקה. וזה לא סתם משרד הנשיאות, זה מחלקת האבטחת מידע של משרד הנשיאות. אתם שמים לב, יש פה את היוזרנם ואת הפסוורד, אז היוזרנם זה SecureDad, והפסוורד זה SecureDad עם 4 ספרות, אני חושב שכל אחד גם יכול לנחש בדיוק איזה 4 ספרות. ושוב, אני עכשיו יכול להיכנס למחלקת אבטחת המידע, או מחלקת האבטחה לצורך העניין של משרד הנשיאות של, וזה דרך אגב נשיא, זה לא, זאת אומרת, זה נשיא, כמו בארצות הברית. מרחוק ולעשות מה שאני רוצה באותו אקאונט. יש פה Atomic Energy Licensing Board של מדינה בדרום מזרח אסיה, מדינה מוסלמית, יש שם מישהו שמתעסק בחומרים רדיואקטיביים או במשרד המדע, אימיילים, פסוורדים, מה שאתם רוצים. סין בדרך כלל בקטע של תקיפה, אבל הנה במקרה חברת, בוא נגיד, גז ונפט גדולה בסין, חברת אנרגיה גדולה, שוב אותו דבר. הדברים האלה פשוט זרמו לסוסים טרויאנים, למאדרשיפס של סוסים טרויאנים.
זאת סוכנות חלל, לא נאסה, סוכנות חלל נקרא לזה מולטי נשיונל, מאוד גדולה, ויש בחור בשם אנריקו שהוא גם כן נדבק בסוס טרויאני. בואו נסתכל קצת מה אנחנו רואים פה. מה שאתם רואים זה בעצם מתוך הסוס הטרויאני עצמו, מתוך המאדרשיפ. אז זה בעצם נקרא לזה הלוגין אקסס לאותה רשת. אתם רואים שזה מינואר 2012, יש את ה-device name, network name, user name, password. כמובן שכל דבר אחר שהיוזר עושה גם כן נגנב, כמו שאיתה הראה. מה שמעניין דרך אגב, בואו נשים לב שאף אחד לא עצר את ההדבקה הראשונית, אף אחד לא אחר כך זיהה שיש איזה סוס טרויאני על מחשב שמחובר לתוך הרשת, וכל התקשורת בין הסוס הטרויאני לבין המאדרשיפ שלו מתבצעת מתוך ה-Space Operation Center. ושוב, לא מזהים את זה. ואז באמת השאלה, firewallים, intrusion detection systems, אנטיווירוסים, איפה כל הטכנולוגיה הזאת? למה זה לא עוצר את זה? למה זה לא מזהה את זה? וזה המצב שבו אנחנו צריכים להבין שהתעשייה היום מתמודדת. דוגמה אחרונה, מאיץ חלקיקים, אם מישהו רוצה לעשות ניסוי מעניין, מה שנקרא Big Bang Experiments, גם כן אפשר להיכנס מרחוק לרשת ולעשות כל מיני דברים. יש פה אנריקו אחר, זה לא אותו אנריקו, שנדבק בסוס טרויאני. שוב, ה-IP Allocation זה מתוך ה-Research and Academic Network של אותו מאיץ חלקיקים. וזהו, זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין, זה המצב, זה המצב היום. עכשיו, השאלה זה, הדברים האלה הם רנדומליים לחלוטין. אף אחד לא ניסה ספציפית לתקוף את אותו קצין חיל אוויר או מישהו שעובד באטומיק לייסנסינג בורד או מאיץ חלקיקים, אבל פורסים את הרשת כל כך רחב שהמון אנשים רלוונטיים, מחשבים רלוונטיים, רשתות רלוונטיות, פשוט כבר נחדרו. והיום הפרוצטרים מבינים שזה גם שווה כסף. אז אנחנו נראה פה דוגמה לפרוצטר שאומר, אנחנו כבר בתוך כמה מהאופרציות הגדולות, כמה מהרשתות הגדולות. שוב סרטון וידאו. ואני קצת אדלג. הוא בעצם אומר, בוא נראה מה אפשר לעשות עם המידע שגנבתי, עם הקרדנשלס. ספציפית פה זה מישהו מהפנטגון. אז הוא נכנס עם השם משתמש והסיסמה של אותו בחור מהפנטגון. דרך אגב, על המחשב יש מה שנקרא certificate. מי שמכיר נושא של PKI וcertificate, שום בעיה, בלחיצת כפתור הוא גם לוקח את הcertificate מתוך המחשב. ועכשיו בעצם המחשב שלו, יש לו גם את הסרטיפיקט, הוא כבר יכול להיכנס, יש לו את כל מה שהוא צריך בשביל להיכנס. הנה, username ו-password מתוך המידע שהוא גנב. והוא מדגים, מה אפשר לעשות עם זה? להיכנס למשהו של ה-DOD, משרד ההגנה האמריקאי, ולקרוא הרבה מאוד חומר מעניין על כל מיני מדינות. דרך אגב, גם ישראל פה ברשימה. אבל הרבה מאוד מדינות נוספות. אוקיי, אז אם אני בעצם מסכם את החלק הזה, המון התקפות רנדומליות, המון מידע שזורם לידיים הלא נכונות, ואותם סייבר קרימינלס מבינים שהמידע הזה שווה כסף למישהו. יש אנשים שרוצים לחדור בדיוק לאותם רשתות, וזה מה שנקרא State Sponsored Players, ומתחיל שיתוף פעולה בין אותם גורמים. אני בתור סייבר קרימינלס אמכור את הגישה לתוך רשת מאוד רגישה למישהו שמעוניין באותה גישה. גם נושא של כלים יש הרבה מאוד שיתוף, אני לא רוצה להיכנס לזה. אני כן רוצה לדבר על העובדה שאם אתם מסתכלים על כל אותם התקפות רנדומליות ומבינים שנמצאות בכל מקום, אז עכשיו תחשבו על התקפות ממוקדות. זאת אומרת, התקפה שמישהו ספציפית רוצה להגיע לתוך הרשת. של ארגון מסוים. אז בואו נבין כאילו מה המצב היום. כל הרשימות שאתם רואים פה הותקפו בשנים האחרונות. הסטטיסטיקה של חברה בשם מנדיאן שעושה הרבה מאוד אינסטנט רספונס בארצות הברית אומרת שאחוז הגילוי הוא 6%. זה כמו שאתם תשנו בלילה ויבוא פורץ והסיכוי שאתם תתעוררו הוא 6%. ב-94% אתם תתעוררו בבוקר, אין בית. זאת אומרת, זה בעצם אנלוגיה למה זה ה-6% האלה. ובאמת, התוקפים נמצאים הרבה זמן בתוך אותם רשתות. דרך אגב, לחברות האלה יש כל סוג סקיוריטי אפשרי שאתם יכולים לחשוב עליהם, אם זה intrusion detection systems, זה firewallים, אין פה חברות שכאילו אומרות, הסקיוריטי לא מעניין. יש פה גם הרבה חברות סקיוריטי, וזאת רשימה מאוד מאוד חלקית. מה שעוד מעניין ברשימה זה שזה התוקפים,
מתעניינים בדברים שהם לאו דווקא, נקרא לזה ממשלה, צבא, ביטחון, לגנוב את התוכניות של מטוס הקרב העתידי, שזה כמובן מאוד מעניין, אבל גם דברים אחרים. יש פה ג'ונסון וג'ונסון ברשימה, סתם בתור דוגמה. וולט דיסני זה חברה שהותקפה. יש הרבה מאוד חברות שמותקפות, הסיבה לכל ההתקפות האלה זה נושא של אינדסטריאל אספיונאז'. עכשיו, אני הייתי בחברה בשם RSA, חלק פה אולי מכירים ש-RSA עצמה הותקפה, זו חברת אבטחת מידע, הותקפה, וככה בוא נגיד, חוויית המשתמש הייתה ככה לפני ואחרי, זה משהו ששמנו אפילו בחדר המלחמה, היינו 8 חדרי מלחמה שניסינו לטפל באירוע, ואחד הדברים שבאמת בעקבות ההתקפה ניסינו להסביר לכל מי שביקר את RSA ואמר, איפה אבטחת המידע שלכם, זה יש פה משהו חדש. זאת אומרת, אני אשאל אתכם, מה זה הדבר הזה? מה זה? זה חתול, אבל הוא לא נראה כמו חתול. כלומר, יש פה איזה משהו מוזר בחתול הזה. פעם ראשונה שאתם תראו כזה דבר, לא תגידו, זה חתול. אתם תגידו, what the hell, מה זה הדבר הזה? וזה בדיוק הקטע של APT, של אותם התקפות של State Sponsored Attacks. פשוט אף פעם לא חוויתם דבר כזה. עוצמה של יחידה שעובדת במשמרות ונכנסת לכם בכל מיני מקומות ברשת וטוחנת אתכם מכל כיוון, זה פשוט דברים שארגונים רגילים בדרך כלל לא מכירים. מה? מה זה בכל זאת? מה זה הדבר הזה הספציפי? אלה החתולות שלי. לא? חתולות ללא שיער. אבל כן, זה זן מיוחד של חתולים. מה שאני אומר זה שאם אתה לא מכיר את זה, באמת אתה שואל, אלוהים ישמור, מה זה הדבר הזה? וההערכות לדברים היא באמת ברמה הזאת, ברמה של לנסות להבין מה זה, מה זה אוכל, אם אתה רואה כזה ברחוב, למי אתה צריך לדווח? לנאסא? למישהו שישמיד אותם? זה בדיוק הקטע של האינטליג'נס, אוקיי? טוב. אני רוצה לדבר אבל גם על נושא של קצת ההזדמנויות שיש פה. למעשה, וזה משהו ש... 3 דקות. כן. תראו, הנקודה היא כזאת. היום אבטחת המידע כמו שהיא היום לא עובדת. זאת אומרת, בייחוד הקטע של אותה הגנה עקיפית. אפשר לעשות הרבה מאוד חומות, בסופו של דבר אפשר לחדור לתוך אותם ארגונים. ראינו את כל ההתקפות הרנדומליות, לאן הם הצליחו להגיע. כל ההתקפות הממוקדות לאן הם מצליחות להגיע. אז בגדול, היום התעשייה מחפשת מה שנקרא New Defense Doctrine, זאת אומרת, משהו חדש שיוכל להתמודד עם אותם דברים. אם מסתכלים בעצם על השלבים באותה דוקטרינה חדשה, תורת לחימה חדשה, אז זה ככה. קודם כל, resist. צריך להבין, prevention זה די עניין של העבר. זאת אומרת, היום יש תובנה שאי אפשר לעצור את הכל. צריך להקשות, צריך לעשות resistance יותר גבוה. Detect. לא הצלחתם למנוע את ההתקפה, התוקף כבר נמצא בפנים, הוא עושה כל מיני דברים, בואו ננסה לזהות אותו. בואו ננסה לזהות אותו לפני שזה יהיה מאוחר מדי. למשל, דוגמה, חברת RSA זיהתה איזשהו משהו חריג, לקח קצת זמן להבין. עוד דבר אחד, זה באמת ה-investigation, עד כמה הוא מהיר, עד כמה הוא אינטואיטיבי, עד כמה מהר אפשר להגיע לשורש הבעיה, ו-intelligence. כלומר, אתה רואה כבר משהו, אבל אתה לא מבין מה אתה רואה. כמו התמונה של החתול. מה זה הדבר הזה? אני לא יודע מה לעשות עם זה. אף פעם לא ראיתי כזה. אז הנקודה היא שצריך להבין את אותם דברים. עם מי אני מדבר? למי אני מרים טלפון? אז זה בדיוק הנקודה. גם בהתקפה של RSA, בעצם RSA חוותה את כל הדברים האלה. ושוב, אני עוד לפני ההתקפה של RSA, כשדיברתי בכנסים, אמרתי, תראו, אין לנו היום את תורת הלחימה הזאת. כל ארגון היום הוא חדיר לאותם תוקפים, גם רנדומלית, גם אלה שתוקפים ממוקד. אם אני מסתכל ספציפית על כמה מהטכנולוגיות שעכשיו מפתחים, ופה יש באמת הזדמנויות לסטארט-אפים בישראל לפרוץ לשוק העולמי, דברים שקשורים בווירטואליזיישן, סנדבוקסים, קונטיינרס, כל מיני דברים שבעצם מנסים לעשות הפרדת מידע, זה תחום אחד. Zero Day Defenses, לנסות לאתר התקפות ברמת החולשות. Social Engineering, כל ההתקפות האלה משתמשות ב-Social Engineering, אימיילים ממוקדים לעובדי החברה שמנסים להפיל אותם, משהו קצת יותר טוב ממה שאיתה הראה שאני הולך to assassinate you, אלא דברים שדווקא חלק מהעבודה היומיומית שלהם. אבל פעם אחת שהם פותחים את האימייל, בעצם חוטפים להם את המחשב, מזריקים להם משהו שמאפשר השתלטות מרחוק, ומכאן והלאה בעצם רוכבים על המחשב אל תוך הרשת. וככה חודרים את כל שכבת ההגנה ההיקפית. Detection,
malware focused anomaly detection, user focused. User focused אומר, בוא לא נסתכל על המלוור, בוא נבין מה היוזר עושה בדרך כלל. בוא נבין אם יש פה איזושהי אנומליה ברמת היוזר. זה טוב גם להתקפות חיצוניות, גם להתקפות פנימיות, שהיוזר עושה דברים שבדרך כלל הוא לא עושה, כי עכשיו הוא רוצה באמת להדליף הרבה מאוד מידע החוצה. Big Data Analytics זה שם ששומעים הרבה בתחום של, של פרוד. Behavioral Biometrics בעצם בא ואומר, אני כבר לא יודע להגן על, על, על הזהות של העובדים בהתבסס על משהו שהם יודעים או משהו שיש להם, מכיוון שמשהו שהם יודעים או משהו שיש להם אפשר לגנוב. בואו ננסה ללכת ברמה ביומטרית ולנסות שם להגן, מה שנקרא Behavioral Biometrics. Investigation זה דברים שקורים בתוך הרשת, להקליט, לנסות לשחזר, אם יש איזושהי התראה, מהר מאוד להבין מי נמצא שם, מה הוא עושה שם בדיוק וכן הלאה. ופורנזיקס, דוגמה קטנה שהייתה ב-RSA, תבינו, ההתקפות האלה זה משהו שהוא מתגלגל. מוצאים איזה משהו, תוך כמה שעות מבינים שזה משהו חמור, מנסים להבין בדיוק מה עושים עם זה, ואז אחרי כמה שעות גם מגלים איזשהו קובץ. הקובץ הזה הוא מוצפן, זה הקובץ שבעצם נשלח החוצה, מתוך השרתים החוצה. מנסים גם להבין לאן הוא נשלח והכל, אבל גם הקובץ עצמו הוא מעניין, מה בדיוק נגנב. ואני יכול להגיד שעד שלא יודעים בדיוק מה, מה נגנב, זה, זה, זה משהו שמשתק את קבלת ההחלטות. אם זה סתם יודעים שנניח מישהו פרץ וזה וחיפש שם כל מיני דברים, אולי לא צריך לעשות מזה סיפור גדול. אבל אם למשל יודעים שזה משהו שיכול לפגוע בלקוחות החברה, אז מיד צריך לעשות עם זה דברים, מיד צריך להתניע תהליך, להודיע ללקוחות וכן הלאה. ספציפית במקרה של RSA, היו דווקא חבר'ה ישראלים שעזרו לפורנזיקס בארצות הברית, ל-IT Security בארצות הברית, הצליחו לפצח איזשהו encryption של קובץ ולהבין בדיוק מה נגנב, וזה בעצם עזר בניהול ההתקפה, להבין אם צריך להודיע ללקוחות, לא צריך, במקרה הזה היה מאוד צריך להודיע ללקוחות, אבל זה דברים שמאוד מאוד חיוניים ברמה של ה-investigation. וסייבר אינטליג'נס, אני מניח שיש פה הרבה, עוד הרבה מילים יאמרו על נושא של סייבר אינטליג'נס, מאוד מאוד משמעותי, צריך להבין מי תוקף אותך, למה הוא תוקף אותך, מה הוא מנסה להשיג, מה המוטיבציה שלו, עם מי הוא עוד עובד, מה שיטות העבודה. יש פה הרבה מאוד דברים שיכולים מאוד לעזור בהיערכות, בריקאברי וכן הלאה. נושא של ריסק מודלינג, כמו שראינו במקנזי, נושא של ריקאברי מודלינג, מה שאביתר מתניה הזכיר. יש פה הרבה דברים שהם תורת לחימה חדשה. זה לא אותה הבטחת מידע רגילה שאנחנו מכירים עם השנים. בואו נסכם. ההתקפות הלא ממוקדות, הרנדומליות, חדרו כבר הרבה מאוד רשתות, בעצם כל מה שמחובר לאינטרנט כבר נחדר, תניחו את זה ככה. אותם financially motivated attackers פשוט מוכרים עכשיו את המידע הזה לאנשים שמתעניינים, זה ה-state sponsored. ה-state sponsored attackers, במקרה הספציפי הזה דרך אגב של כל ההתקפות האלה, זה היה סין. מעוניינים מאוד במידע הזה, מנסים להשיג industrial espionage data, זה מבחינם מנוף כלכלי, מבחינתם מנוף כלכלי מאוד מאוד חשוב. התעשייה הטרדישנל perimeter security לא עובדת מול הדברים האלה, וצריך לפתח תעשיית, זאת אומרת, new defense doctrine, תורת לחימה חדשה, מול ההתקפות המתקדמות. אז זהו.